חודש טוב! לרקוד! Okay, today is Sunday. היום יום ראשון, today is Sunday. אנחנו on 18th of October. אנחנו ב-18 אוקטובר, 18th of October. אנחנו מתחילות במשהו נחמד, שהוא ולפי ה-science experiment. Science experiment זה ניסוי מדעי. So let's watch ניסוי מדעי. Let's go. שנייה. איזה עמוד? כרגע אנחנו סתם רואות סרטון חמוד, מי שרוצה להכין את הספר בעמוד 19. רגע. Okay. מה? Let's start. תסתכלי על השעה. In this experiment, you'll see a balloon. You rub it on a carpet. לוקחים בלון ומשפשפים אותו על carpet או על rug, על שטיח. And look what happens. Look, תסתכלו. It has magnetic static. יש לו חשמל סטטי. You could even move the water. אפשר להזיז מים. See? The next one is really cool. הבא בתור ממש cool. עשיתי אותו בבית. רגע, מאירה מצטרפת. The next one is really cool. Take a paper, לוקחים נייר. You make a flower. You draw, מציירים flower, פרח. And then you color it. תצבעו. And then you cut. cut זה לחתוך. After you cut and draw, you fold. fold זה לקפל. fold, fold, fold. fold, fold, fold. And you put it in the water. Look what happens. Magic. קסם. It opens. Opens זה לפתוח. נפתח. Open. Open. It opens. אוקיי, אז את זה ניסיתי בבית, תנסו גם, זה ממש נחמד, תנסו עם אחים שלכם, יש לכם אחים קטנים שהם עדיין לא חזרו ללימודים, זה ממש חמוד, רק צריך to draw, cut, fold, לקפל, וזהו. דבר הבא שאנחנו עושים, אנחנו נלמד היום ביטויים, כמה ביטויים לפני שנתחיל, ביטויים באנגלית, זה ישאיר לכם את הידע, נתחיל, שנייה, פה. One second, please. Okay, הנה הביטויים. לוקח לו קצת זמן להתפתח. Yeah, very good. הביטוי הראשון בצד שמאל למעלה, קוראים לו butterfly in your stomach. Butterfly זה פרפר, stomach זה בטן. מה יכול להיות הביטוי בעברית? מי רוצה לנסות להגיד מה הביטוי בעברית? המורה, איפה את קוראת? אני עכשיו סתם משאירה את הידע שלך לפני שאנחנו צוללים לספר. פרפרים בבטן. יפה, מי אמרה פרפרים בבטן? Very good. נכון. Butterflies in your stomach זה פרפרים בבטן. מתי קורה butterfly in your stomach? בואו נקרא בעברית. תחושה שנגרמת כתוצאה מלחץ ופחד. אני מוסיפה, זה יכול גם לקרוא מהתרגשות. התרגשות מסוימת. בואו ניתן דוגמה. Every year, כל שנה, on the 1st of September, בראשון ספטמבר, I have butterflies in my stomach. יש לי פרפרים בבטן. מתלהבות, מפחד, מה יהיה, מי יהיה. Butterfly in your stomach. אז תכירו, כשאתם שומעים מישהו אומר, I have butterflies in my stomach, זה אומר שהוא מתרגש. נמשיך עם הביטוי בצד ימין למעלה. Piece of cake. מי רוצה לקרוא לי מה הפירוש המילולי שלו? לא להקריא, להגיד לי מה הפירוש המילולי שלו? חתיכת עוגה. חתיכה של עוגה. אין כזה ביטוי בעברית. אבל מה הפירוש שלו בעברית? קלי קלות. בואו נגיד את דוגמה. אם ייתנו לי עכשיו משוואות פשוטות, ממש ממש פשוטות בחשבון, for me, בשבילי, it's a piece of cake. תיתנו לי בבקשה שברים, oh no, that's not a piece of cake, זה לא קלי קלות. piece of cake, קלי קלות. ממש מוזר שהביטוי חתיכת עוגה זה אומר קלי קלות באנגלית, אבל תכירו, piece of cake זה אומר קלי קלות. הביטוי הבא כן יש אותו בעברית, all ears. זה אומר כולי
אפשר להשתתף? לא השתקתי אתכם? כולי? כולי מקשיב. כולי מה? מקשיב. כולי? כולי אוזן. יס, כולי אוזן. להוט לשמוע מה שיש לך לומר. אבל איך אתם יודעות? את לא רואה את המסך? הרגע, את רואה את המסך? לא, אני לא רואה, מורה. השאר הבנות רואות? אני לא רואה. מורה, אנחנו רואות. מה זה? אנחנו לא רואות. לא רואות את המסך? לא, לא רואים. נעשה עוד פעם אחת. המורה, אני כן ראיתי. מה זה? רואים אותו? אני כן ראיתי אותו. אחת כן ראתה? ועכשיו אתן גם לא רואות? צקה, תדברי שנייה. הנה, עכשיו רואים. אוקיי, אז אני חוזרת... המורה, עכשיו רואים. סליחה, לא יודעת, מי זאת רדמי? זאת דחייה. זה דחייה. אוקיי, אז butterfly in your stomach זה פרפרי בבטן, piece of cake זה קלי קלות, all ears זה כולי אוזן. זה דוגמה, מי שרוצה לספר לי משהו מעניין, לשון הרע, סתם. לא, משהו מעניין, אני אומרת לה, I'm all ears, אני כולי אוזן, I'm all ears. הביטוי האחרון, yes. הביטוי האחרון, the cats got my tongue. לחתול יש את לשוני. אז מה זה אומר לחתול יש את לשוני? זה אומר שאין לי מה להגיד. או שאת רואה ילד שהוא ככה... אכלו לי את הלשון. אז לא אומרים בעברית, החתול לקח לי את הלשון. אומרים, אין לו, ארי, אין לו מה להגיד. כשאתה שואל ילד שאלה והוא ככה לא עונה, אתה אומר לו, what happened? Cat's got your tongue? חתול בלע לך את הלשון. בעברית כן אפשר להגיד, מה קרה, בלעת את הלשון? אז באנגלית אומרים, החתול תפס לך את הלשון, זה ביטוי באנגלית, תכירו אותו. אנחנו עכשיו צוללים חזרה, בואו נחזור שנייה פעם אחרונה על כל הביטוי שלמדנו היום. Butterfly in my stomach, פרפרים בבטן, piece of cake, קלי קלות, all ears, כולי אוזן, the cat's got my tongue, זה אומר, אין לי מה להגיד. אנחנו עכשיו עוברות לעמוד 19 בספר. אנחנו ממשיכות לקרוא את אלה, שיש לה תסמונת טורץ. 19 בספר, please open, נא לפתוח. נתחיל בלפרש את המילים. המורה, זה היה שיעור הבית, נכון? נכון, אז בואו נראה אם אתם הצלחתם. נתחיל בלפרש את המילים. מישהי במקרה עשתה את פירושי מילים, רוצה להגיד לי מה זה grades? כן. כן, מה זה? זה ציוני, נכון? ציונים, נכון. מה זה beautiful? יפה מאוד. יפה. יפה. מה זה excellent? מעולה. מעולה. מה זה kind? המילה טוב. kind אפשר למצוא במילון שתי מילים לזה. תלוי בהקשר. kind זה יכול להיות גם טוב לב וגם סוג. בסדר? הבא בתור. לקרוא. אני אכתוב את שתי הפירושים. גם טוב לב. תלוי בהקשר. ready? מוכן. כמובן מישהו שלא עושה את זה, תעשה את זה. popular. מקובל, פופולרי. הבא בתור. הבא בתור, ask, לבקש או לשאול. next, answer, מילה חשובה להגיד. תשובה. לענות או תשובה. share. לשתף. יש את זה בזום, שאת רוצה לשתף. לשתף. got used to. להגל. almost impossible. כמעט. בלתי אפשרי. אוקיי, זה המילים. עכשיו אנחנו עוברות לקרוא את עמוד 19 למטה. בואו ננסה עוד פעם אחת, טוב? עכשיו? כן, עכשיו רואים. הנה, עכשיו רואים. כן. אז בואו נתחיל לקרוא. The first 2 months, שני החודשים הראשונים at school בבית ספר, היו almost impossible,
מה זה almost impossible? מהמילים למעלה, מי רוצה להגיד לי? מה זה almost impossible? כמעט בלתי אפשרי. For Ella, she was very embarrassed. היא הייתה מאוד, מה כתוב? כתוב לנו למטה מה זה embarrassed? מובכת. היא הייתה מאוד מובכת. Because of her Tourette syndrome, בגלל התסמונת טורט שלה. She didn't ask or answer questions. היא לא שאלה או ענתה על שאלות in class, בכיתה. She just sat. sat זה העבר של sit. היא רק ישבה. listened, הקשיבה, and learned. She studied hard. היא למדה ממש קשה. And got excellent grades. מה זה excellent grades? ציונים טובים. אתה מדבר. טובים. תודה רבה. שורה 6. Slowly, לאט לאט, the girls in her class got used to, מה זה used to? התרגלו to the noises. Noises זה רעשים. And it didn't bother. מה זה bother? להפריע. It didn't bother them so much. זה כבר לא כל כך הפריע להם. They saw, הם ראו, that Ella was very special. הייתה מאוד, מה זה special? מיוחדת. יפה. And kind, וטובת לב. Girl who was ready, מוכנה, to help everyone. מוכנה לעזור לכולם. And share, ולחלוק, her beautiful notebooks. הייתה מהתלמידות בכיתה שמסכמות הכי יפה. מי בכיתה שלך מסכמת הכי יפה? ואוהבים לצלם ממנה. מי? כולם, המורה. כולם מסכמות יפה? יפה. After a while, אחרי זמן מה, Ella started to become popular. אלה התחילה להיות מקובלת in her class, בכיתה שלה. התפקיד שלכם כרגע זה לעשות את עמוד 12 והלמעלה של עמוד 13 לבד. ושם אנחנו חוזרים על המילים, ומכניסים את המילים שלמדנו, ומוסיפים את עמוד 13 למעלה. זה כל הזום להיום, וזה המשימה שלכם להכיר את המילים. המורה, שנייה, מה צריך לעשות? 12 ו-13 בחוברת, 13 רק על למעלה. אוקיי? רק תתשבץ? לא, גם את מספר 3 בעמוד 13. גם את זה, לא את זה, זה כבר מילים חדשות. עכשיו עושים את כל עמוד 12, 13 למעלה ולמטה. אם למישהי אין ספר, אני יכולה לסרוק לה ולשלוח לה, אבל אמור להיות לכם כבר ספרים, יש לי מפתח לאולפנית, אני יכולה להביא למי שרוצה להביא את הספרים שלה, אבל חשוב לכולם יהיה את הספרים. So have a good day, girls, שיהיה לכם יום טוב ובהצלחה במטלה שלכם, 12 ו-13. רגע, מה צריך לעשות 12 ו-13 בחוברת? נכון. המורה? Yes. כן, זה 12 ו-13, עדיין לא הבנתי. הכל? הכל. זה פשוט לענות על המילים שעכשיו... חוץ מהמילים למטה? נכון, ב-13 חוץ מהמילים למטה. מה שאת יכולה, מה שאת מתקשה, אז אפשר בשיעור הבא. ביי, girls! להתראות. ביי. ביי ביי.